סוף סוף, השיפוץ הסתיים. חיכיתם לרגע שבו תוכלו להיכנס לדירה החדשה או המשופצת, לקחת נשימה עמוקה ולהרגיש בבית. אבל לפני שתוכלו ליהנות ממנה, הדירה עדיין מלאה בשאריות שיפוץ, אבק, טיח, כתמי וצבע. לרוב, הלכלוך אחרי שיפוץ קשה להסרה, ולא יורד בניקיון רגיל. כאן בדיוק אנחנו, קלין פוליש, נכנסים לתמונה. עם שנים של ניסיון בתחום הניקיון והפוליש, אנחנו מתמחים בניקיון דירות שעברו שיפוץ בעזרת ציוד מתקדם וחומרים מיוחדים, שמסירים אפילו את הלכלוך העקשן ביותר. אנחנו לא מסתפקים בניקיון רגיל, אנחנו דואגים להבריק את כל הפינות, כך שהדירה שלכם תראה כמו חדשה ממש, מוכנה לאכלוס. חוסכים לכם זמן ומאמץ, במקום לנסות להתמודד עם הכתמים הקשים בעצמכם. תנו למומחים שלנו לדאוג לכל הפרטים. התוצאה, דירה נקייה ומצוחצחת, בדיוק כפי שדמיינתם שתהיה אחרי השיפוץ. צרו איתנו קשר עכשיו וקבלו הצעת מחיר לניקיון יסודי של הדירה שלכם, כי מגיע לכם להיכנס לבית נקי, נעים ומושלם.